ערב טוב לכולם. אנחנו בימים שהמצב הפוליטי בארץ מתנדנד, והממשלה נפלה באופן רשמי היום, הצביעו על זה, פיזרו את הכנסת. כל הנבואות של חז"ל לנגד עינינו. אחד הדברים שהגמרא אומרת, שבדור הזה, לפני ביאת משיח, דור אחרית הימים, מי שמכם לא יודע, אנחנו כבר בתוך דור אחרית הימים. והגמרא אומרת שבדור הזה יהיה משהו שלא היה מעולם בעולם. הגמרא נתנה סימנים. בעולם היהודי על כל פנים, לא היה מעולם כזה מצב. הגמרא אמרה, קודם כל החוצפה תסגה. תסגה הכוונה נשגב, סי. החוצפה תגיע לסי, החוצפה של האנשים, מה שנקרא עזות פנים, תגיע למצב שלא היה בהיסטוריה כזו חוצפה. אין בושה, כעס, עצבים, ניבולי פה, כללות, מה שאתם רק רוצים. כל בן אדם שני כמעט היום, אפילו כבר אלה מהאקדמיה, מקללים ואלימות ובתוך הכנסת מכות וביזיונות ומביאים שוטרים להוריד שר שנועם בכוח, כמו שכונה של עבריינים. עכשיו הגמרא אמרה, שימו לב טוב, הגמרא, דבר אחד אתם לא מבינים, אני עכשיו מסביר לכם משהו שהוא פצצת אטום. תנסו לרדת לעומק דבריי. בזמן שזה נכתב, היו יושבים בכנסת 120 רבנים גדולים, נביאים, בעלי רוח הקודש, בעלי נבואה, אנשים שהיו אומרים מילה מיותרת בחיים, שלא לדבר, לא לשקר לעולם, שומרים על העיניים, כל החיים שלהם בקדושה, בטהרה. הם היו אנשים שלא ראינו, אנחנו בדור הזה ודאי לא זכינו לראות כאלה אנשים. אבל זה היה 120 אנשים ענקיים. אתם יודעים מה זה נביא, נביא, שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו? זה לא דבר של מה בכך. לא מדבר על המדומיינים, כל מיני בבות בארץ, כל שני וחמישי, קם איזה אחד חדש, מגלומן, מטורף, שמתחיל להמציא סיפורים. אני מדבר איתכם על אנשים שהם חלק מהתנך, מההיסטוריה של עם ישראל. בדור הזה הם אמרו, החכמים אמרו, שבדור שהמשיח יבוא, בית ועד, המקום הזה שאנחנו פה מתוועדים, יהפך לזנות, יהיה בית בושת. שומעים מה מדובר פה? בית בושת. יהיו שם מכל הבא ליד, מושב לצים, בית בושת, החוצפה תסגה, פני הדור כפני הכלב, דברים נוראים. עכשיו, מי שהיה קורא את זה לפני 2000 שנה, תארו לכם עכשיו בא, אומרים, איך ייתכן שכותבים כאלה דברים על עם ישראל? היום, אני אמרתי באחד השיעורים, שבגמרא כתוב לפני 2000 שנה, שבנות ישראל ענוגות וחסודות. כוונה צנועות, שלא יעלה על הדעת שיהודיה תלך לנחל לעשות כביסה, כל מיני דברים כאלה על צניעות של בנות ישראל. כן, כולם כבר באופן טבעי לכל אחת צעירה היו קוראים הבתולה, עד היום הנוסח של הכתובה. בכתובות מה כתוב? בתולתה. לא חלמו בדעתם שיצטרכו לדעת אם לכתוב בכתובה בתולה או לא. הנוסח שקבעו, אם היו יודעים שיהיה מצב כזה שכמעט אף אחד לא בתולה, אז לא היו כותבים הבתולה, עושים מעצמם צחוק. הרי כל אחד מגחך היום שקוראים בחתונות של החילונים בתולתה. וזה בתולתה, כבר 700 חברים היה לה בתולתה. אז בזמן של חז"ל, כל אחת הייתה בתולה, לא היה מציאות אחרת. אז מה היום תעשה? תשנה? מה תכתוב? פרוצתה? מה תכתוב? אז אתה תקוע עם הנוסח, אבל במציאות כולם מגחכים. מה הנקודה שאני אומר פה? בזמן שזה נכתב, אף בן אדם לא יכול היה לחלום שיש בכלל מציאות שעם ישראל ידרדר לכזה שפל. היום שאתה אומר לפעמים בחורות הן לא צנועות וכו' וכו', חצי עולם קם עליך. לא רק חילונים, רבנים קמים עליך. למה אתה מוציא שם רע? לאז, לבנות ישראל? למה להגיד כאלה דברים? דברו חיובי? אתם יודעים, מכירים את כל היפי נפש האלה? הם חושבים שאם מציירו עולם של דמיונות ורוד ויפה ונקי, אז באמת זו המציאות. מתעלמים מהמציאות. רק מה קורה? אדם שחי בהכחשה, בסוף המציאות מתפוצצת לו בפרצוף.
עכשיו, השאלה מתי זה יקרה? עכשיו, עוד 10 שנים, עוד 30? ככל שעובר יותר זמן, ככה הכחשה הולכת וגדלה, כן? כל יום עוד דברים הוא מכחיש, עוד, עד שזה מתפוצץ לו, הוא לא יכול לקום כבר. אין לו תקומה. אדם שנתפס בהכחשה שלו יום-יומיים אחרי שהוא התחיל, סיעו לו משמיים, שיראה את האמת. יש דברים שאני ראיתי בחיים שלי, אך ורק בגלל שהתקרבתי לאנשים מסוימים. הייתי צריך להרגיש את הכאב מהם כדי לדעת מה זה העולם הזה. אם לא הייתי מתקרב לאותם אנשים, לא הייתי יודע את מה שאני יודע היום. לא כל דבר לומדים בספרים. זה מה שנקרא באנגלית. יש book smart ויש street smart. חוכמת ספרים, יש חוכמת רחוב. זה מה שכתוב, אין חכם אלא כבעל ניסיון. שומעים? שהניסיון של החיים מלמד אותך הרבה. אתה כבר נהיה שואל ותיק. בכל אופן, אם היום שהמצב הוא קטסטרופלי ביותר, אין בכלל מה לדבר היום, מה שהולך היום בנוער ועם הסמים והזנות וכל מה שהולך היום. היום כשאתה מדבר נגד, קמים עליך כל העולם, אז שלא הייתה אחת פרוצה אולי בכל הארץ, שיכתבו בתלמוד שהיה בכל בית, בכתב יד, שיהיה מצב שכל עם ישראל יהפך לבית בושת, יושבים בכנסת 120 ליצנים, טרוריסטים, מחבלים, בחורות ששכחו להתלבש, אנשים בורים ועמי הארצות שלא יודעים לקרוא אפילו כתב רש"י. לא יודעים, בחיים שלהם לא פתחו משנה, גמרא, שום דבר, אין להם גרם של שכל. רואים שכל מה שהם אומרים זה דברים ששוטים וליצנים. שכתבו את זה בתלמוד, זה היה בגדר חלום בלהות. אף אחד לא היה בכלל מדמיין כזה דבר. רואים מכאן שזה נבואה גמורה. לא עכשיו איזו השערה הסתברותית, שזאת אומרת, היה סברה כבר לשער. למשל, אני יכול לטעון היום, בעוד 30 שנה יסגרו את השדרה החמישית במנהטן ויהפכו אותה למיד רחוב. זה הגיוני. במקום באים תיירים מכל העולם. אולי יום אחד ראש העיר יקבל קריזה, יסגור איזה 10 רחובות שם, יגיד, אין, מפה מכוניות לא נכנסות, זהו, מיד רחוב. זה הגיוני, זה לא איזה נבואה עכשיו, זה דבר שהוא הסתברותי, סביר שיקרה. כבר היו דברים מעולם. אבל שאני אבוא ועכשיו אכתוב שבעוד 50 או 100 או 200 שנה אנשים יעופו עם הידיים. ככה יעשו ויעופו, בלי מנועים. ככה יעשו ויעופו. אז מה יגידו עליי? תכניסו אותו מהר לבדיקה באברבנל, משהו פה ישתבש. לומר את מה שהם כתבו בתלמוד לפני 2000 שנה על עם ישראל, על בנות ישראל, על כנסת ישראל, היה יותר גרוע מלהגיד שאנשים יעופו עם הידיים. זה היה דבר שאי אפשר בכלל היה אפילו צל של ספק לשער שיתכן כזה דבר. מי יכול היה להאמין כזה דבר? אלא רואים, אתה רואה מכאן שזה הכל נבואות שירדו משמיים. אומרים לך, חביבי, לפני שהמשיח יבוא, החוצפה תסגה, היוקר יאמיר, בת קמה בחמתה, בן באביו, בן לא מתבייש מאבא שלו, אין בושה, פני הדור כפני הכלב. למה בחרו כלב? למה לא אמרו חזיר? יותר משפיל היה לכתוב, פני הדור כפני החזיר. נכון או לא? כלב, עוד אנשים מתים בשבילו. חצי מהעולם יש להם כלבים, חתולים, מוכנים למות בשבילם. קוברים אותם, עושים להם לוויה, יש אחד גם אומר קדיש על הכלב שלו. ויש בית כנסת בארץ שהוקם לעילוי נשמתו של איגור. מי זה איגור? כלב. כלב, קוראים לו איגור. זו שאלה שהביאו לרב זילברשטיין, זה לא צחוק. כבוד הרב, יש אחד שמוכן לתרום את כל הכסף לבית הכנסת בשכונה, בתנאי שנקרא לבית הכנסת בית כנסת איגור. אז הרב אומר, מה מפריע? תקראו לו בית כנסת איגור. אומר לו, לא, כבוד הרב, איגור זה לא בן אדם, איגור זה כלב. מה? לא האמין הרב. רוצים להקים בית כנסת בשביל איגור? איגור זה כלב? אומרים, כן, ככה, בור ועם הארץ, כל כך אהב את הכלב שלו, שבזמן שהכלב שלו נדרס, הוא רוצה עכשיו לעשות בית כנסת, לשלם מאות אלפי שקלים, להקים את בית הכנסת, בתנאי שיכתבו בית כנסת לעילוי נשמת איגור. אז הרב שחשב, אמרת, שאלה כזו, זה פעם ב-70 שנה בא, כן? מוזרה. אבל הוא שקל לכאן ולכאן. בסוף הוא הגיע למסקנה, אמר, תראה, אנשים לא יודעים שאיגור זה כלב. אם היה כתוב, לעילוי נשמתו של הכלב היקר, איגור, זה כבר חילול השם.
מה אתה עושה צחוק מהדת, עושה בית כנסת לעילוי נשמה של כלב, כלב אין לו נשמה בכלל, יש לו רק נפש. אבל זה גם בכלל בדיחה מטופשת. אבל כיוון שאף אחד לא יודע מה, מה מפריע שעם ישראל יזכה בבית כנסת חינם? אז יהיה עוד בית כנסת בשכונה שנוח לכולם, באים, מתפללים, הכל כרגיל. מישהו שם מהמתפללים אכפת לו מי זה איגור? הוא בא להתפלל עכשיו. אבל איגור בן מי? איגור בן מי? איגור בן לסי. בן כלב. איגור בן לסי. לא, פעם היה בארץ עזית, הכלבה הצמחנית. אתם עוד לא נולדתם. עזית, לא בדור שלהם. עזית, עזית. אז למה דווקא כלב ולא חזיר? הנה, נתן לך את התשובה. עזית מלשון עז. עוז פנים. אז למה באמת כלב? התשובה לכלב היא חזיר שבאים ועושים לו ככה. לא קורה שום דבר. ראיתם פעם בגן חיות? אתה עושה לו ככה, אדיש. כלב, אתה רק מזיז לו את היד, שעה הוא נובח עם פרצוף של רוצח, הוא מוכן לרצוח אותך. כלב הוא אס פנים, אין לו פחד, הוא נכנס לתוך האש, לא אכפת לו מכלום. הרצבנת אותו, שעות הוא נובח. חוץ מזה, כלב הוא גם טיפש. למה הוא טיפש? אם אתה מכה כלב עם מקל, מכה אותו. ועכשיו, הכלב, מה התגובה של הכלב? הוא מנסה לנשוך את המקל. הוא לא תוקף אותך, הוא תוקף את המקל. קופץ, נובח, משתולל, אתה עושה לו ככה עם המקל. בסוף אתה מעיף את המקל רחוק, הוא רץ אחרי המקל, נובח, נושך אותו, ככה שעות. אז רצו להגיד לך חזל, אנשים יגיעו לכזה שפל שכל בן אדם יהיה כמו כלב. מה פירוש כמו כלב? מצד אחד חצוף, נובח בלי הפסקה, בור ועם הארץ, ושכבר מישהו עשה לו משהו לא טוב, במקום להאשים את עצמו שהקדוש ברוך הוא מעניש אותי, הוא הולך על המקל, על השליח. לא עושה חשבון נפש, לא סתם, כל מילה בחזל היא שקולה מאוד. פני הדור כפני הכלב, זה הכוונה. עכשיו תשמעו, תראו דבר אחד מעניין. קודם זה כתוב על כלב שכולו לב. הוא הכל אצלו דרך הרגשות, נגד הלב. הוא אוהב את הבעל הבית שלו, הוא מת בשבילו. בחזל, בחזל כתוב באחד הספרים שהיה רעל בחלב, והכלב שתה את זה כדי שהבעל הבית שלו לא ישתה את זה. באמת, הכלב נבח להזיר אותו, והוא לא הבין, אז הכלב קפץ, שתה את זה, והבעל הבית ניצל. הכלב נפל ומת אחרי דקה. זאת אומרת, כלב זה ידוע עליו שהוא מוכן למסור נפש כדי להציל את בעליו. זה מה שקורה היום. היום אנשים בודדים בארץ היום יכולים לחשוב עם הראש. כמעט כולם חושבים דרך הלב. הכל התלהמות, הכל ישר באלימות, בצעקות, בכללות, בנביחות, בזורקים, באלימות, בחוסר כבוד, שום נימוסים, אף אחד לא מקשיב בכלל מה שני אומר. כל דבר קטן, כל אחד יש לו אג'נדה. אחד ימני, אחד שמאלני, אחד אוהב ערבים, אחד שונא ערבים, אחד אוהב דת, אחד שונא דת, לא משנה מי, כולם מתלהמים. משהו שאמרו ישר, אתה משליט את האג'נדה שלך, לא אכפת לך מהאמת בכלל, לא אכפת לך מהפרטים. אני אספר לכם סיפור שהיה לפני שבוע. לפני שבוע אני מקבל פתאום הודעה, כתבת מהעיתון בארץ רוצה לראיין אותי על כתבה שעומדת להתפרסם בארץ עליי, בעיתון. אני אומר לה, איזה כתבה את מדברת? היא אומרת, על מה שאמרת באחד הסרטונים שלך ביוטיוב, אנשים כעסו וטוענים שהסתת לרצח נשים. ככה אומרת לי. אני אומר לה, על איזה כתבה את מדברת? מיד תוך דקה שלחה לי לינק קישור. אני לוחץ על הכתבה, בדיוק פה זה היה. פה! עכשיו תשמעו טוב, אני אומר לכם, אם זה לא היה עצוב, זה היה הבדיחה הכי טובה שהייתה מבריאת העולם. מה אני אומר בסרטון? כל אחד מכם מוזמן לראות את זה. מה אני אומר בסרטון? אני אומר בסרטון דבר פשוט מאוד. אם אתם זוכרים, חלקכם היה באותו שיעור. אני אמרתי, יש בתורה מצווה, עבירה, שאם אדם אונס בעל חיים, או מקיים יחסים עם בעל חיים, עונשו של האדם הזה הוא מוות, וגם הפרה שנאנסה, הקדוש ברוך הוא אמר להוציא אותה להורג. אז אני שאלתי,
זה שאדם עשה מה שעשה, אז התורה אמרה שמי שכזה סוטה, מצווה להוציא אותו להורג. אבל אני שאלתי, מה השם הפרה? פרה מסכנה עומדת בשדה, ובא איזה סוטה חולה נפש, ותקף את הפרה הזאת. אבל למה הפרה צריכה להנש פעמיים? לא מספיק היא נהנשה על ידי המטורף הזה. עכשיו צריכים גם להוציא אותה להורג? אז אמרתי, מה הסיבה? אז עניתי. הקדוש ברוך הוא אמר, בן שלי, יהודי, סוטה, רשע, לא משנה מה, אבל הוא בן שלי. איבד ברגע זה את העולם הבא שלו. איבד הכל. בן שלי עכשיו מוצא להורג. הפרה הזאת, אפילו שהיא לא אשמה, אין לה שום אשמה. לא פיתתה אותו, לא התלבשה בחוסר צניעות, שום דבר. אבל הפרה הזאת על ידה בא מכשול ליהודי, למרות שהיא לא התכוונה לרע. ככה יצא, שדרכה יהודי בית העולם הבא שלו. לא תיקון הפרה הזאת לנגד עיניי. במה לסופו של הפרה להישחן, לכו שחטו אותה, נגמר הסיפור. אז אני אמרתי, בואו נלמד לגבי הקדוש ברוך הוא מקל וחומר. אם פרה שלא פשעה, לא פיתתה, לא התנהגה בחוסר צניעות, לא עשתה שום דבר נגד חוקי התורה, פרה אין לה בחירה בכלל, אין לה שכר ועונש, אין לה כלום. אם פרה שלא חטאה כלום, קיבלה כזה עונש, תארו לכם מה יהיה עם בנות ישראל שעושות את זה מבחירה, שעושות מעשה זנות, שהן מתלבשות בחוסר צניעות, שמפתות גברים וכו' וכו' וכו', מה שקורה היום בעולם. מה יעלה בגורלם שיגיעו ליום הדין אצל הקדוש ברוך הוא? מה יעלה בגורלם? קל וחומר. אם פרה שלא עשתה שום דבר מקבלת כזה סוף, מה יהיה סופם של אותם נשים? אני אשאל אתכם עם יד על הלב, אל תתביישו, תגידו את האמת. אתם שמעתם פה איזה צליל של הסתה לרצוח נשים? לא. יש כאן איזה רמז ללכת לרצוח נשים פה? לא הבינה. לא, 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 אדוני היקר. לא, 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 לא. הם מבינים טוב מאוד. טוב מאוד הם מבינים. אלא מה הנביחות שלהם? על מה הם נופחים? האמת כואבת. האמת כואבת זה מלבד העניין. על מה הם נופחים? הם קודם כל יש להם כבר דעה מוצקה. שונאי תורה, שונאי השם, שונאי דתיים, שונאי כל שיעור תורה, שונאי כל צברה, ובמיוחד שונאי מצפון. ברגע שאתה פוגע להם במצפון, אתה מראה להם שהם חיים בשקר, וכל החיים שלהם זה שקר, וכל התרבות שלהם מקולקלת וריקה מתוכן, והכל שם זה תרבות של בעלי חיים. אכול ושתו כי מחר נמות, איש הישר בעיניו יעשה, ושאתה גם אומר להם מה יהיה הסוף שלהם על המעשים האלה, אז יש שתי אפשרויות. אם יש בהם הגינות, אז הם אומרים, תכלס, צודק, אני לא חי על פי חוקי התורה. אז יכול אחד להגיד, שמע, אם התורה אמת, אז הוא צודק. אם התורה לא אמת, אז הוא סתם מבלבל את המוח. אז בסדר, אחד כזה, אני מכבד אותו מאוד. אז אני אומר לו מיד, אני מזמין אותו, אוקיי, בוא נשב חצי שעה, ואני אוכיח לך בכמה דקות שהתורה היא אמת. זה פשוט, זה החלק הקל בסיפור. להוכיח שהאדם לא יכול היה לכתוב את התורה. אבל אחד שאפילו לא מעניין אותו התורה אמת, לא אמת, יודע, לא יודע, זה לא משנה לו בכלל. גם אם תוכיח לו שתורה אמת, הוא ימשיך לנבוח, זה לא מעניין אותו בכלל. אותו מעניין איך אני מצדיק את העבירות שלי. ועל ידי שאני מנגיח אותו והופך אותו למטורף ומראה עליו שהוא מסית לרצח, ואם אני גם יכול להכניס אותו למאסר ולתביעה ושיקחו אותו עם הזיקים למאסר או שימררו לו בשבק את החיים, אז זה מצוין, זה משרת לי את האג'נדה. כמה אנשי אמת יש? למשל, אני השבוע קיבלתי הלם. אני אומר לכם את האמת, הייתי מאוד מאוד מופתע. בבית משפט במצרים זיקו את חוסני מובארק. אחרי ששתו לו את הדם, אחרי שהשפילו אותו בכל העולם, אחרי שלקחו לו את כל מה שהיה בבעלותו, אחרי כך שכל העולם ראה מה קרה, אחרי שהאמריקאים זרקו אותו בתוך דקה לפח, בעטו בו, עכשיו הבית משפט במצרים, אחרי שכל המהפכה וכל הבלגן שהיה, זיקה אותו לגמרי מכל אשמה. כן, אז עכשיו אני שואל את עצמי, אחרי שעשו לבן אדם כזו עוולה, גם אם במהלך האירור המשפט ראו שבאמת טעינו, בדרך כלל לא מודים. אומרים, אין ברירה, טעינו, גמור אותו עד הסוף.
תוציא אותו להורג וננקה את החרפה הזאת מעלינו. זה נדיר ששופט או שמערכת משפטית או שהעם יסכים להודות בטעות שלו ולהגיד שלוש שנים רצחנו את הבן אדם יום יום ועכשיו אנחנו מודים שטעינו. זה נדיר מאוד. למה אני אומר לכם את זה? מתי ראינו בפעם האחרונה ששופט הודה בטעות של בית משפט? מתי? מעשה גדול שהיה מפורסם בהיסטוריה. מתי זה קרה? יהודה ותמר. הרי יהודה הוא שופט עכשיו את תמר ופסק להוציא אותה להורג בשריפה. צדקה ממני. בסוף היא הוציאה לו את המקל ואת הפתיל, את הטבעת. אמרה לו, אתה מזהה את המקל הזה ואת הטבעת? לא אמרה לו, אתה היית איתי. אתה מאשים אותי בזנות? אתה היית איתי, מה? שנינו צריכים להוציא אותנו להורג. אז אמרה לו, תגיד, אתה מכיר במקרה את המקל ואת הפתיל הזה? איזה גבר אחד נתן לי את זה? פתאום הוא הבין מה קרה פה. הרגע הוא נתן פסק דין. מיד אמר, צדקה ממני, סליחה, אני מבטל את הפסק דין. מהר מהר תחזירו אותה, אני השם. אני, קיבל על עצמו. עד היום קוראים לנו יהודים על שמו. על זה שהוא הודה. יהודה מלשון שהודה. שומעים? השם גם הרבה ביהדות מעיד על המהות של האדם. השם משפיע מאוד על האדם. ראינו כבר לאורך התנ"ך, ובגמרא יש הרבה דוגמאות כאלה, ששם גורם לאדם להתנהג בצורה מסוימת. בכל אופן, המסקנה שכל מה שאמרנו, לא הייתה שום הסתה, שום כוונה, שום רמז רחוק אפילו. אלא מה? היום זה הסתה, מחר זה מרד, כל פעם הם ימציאו משהו. למשל, אני עכשיו עומד להיות לאימות עם איזה רפורמי אחד, איזה איש עסקים עשיר מאוד, שמשפיע על קהילה שלמה להיות רשעים. ואתם יודעים שיש לאדם רשע מתמודד עם צדיק, היצר הרע תמיד לטובת הרשע. אז יש לו כבר יתרון התחלתי, שיצר לב האדם רע מנעוריו. זאת אומרת שבא צדיק ורשע, אחד בא בשם התורה, אחד בא בשם הבלוף, ושניים באים להשפיע על אדם. מטבעו האדם הזה למה שואף? גם כן, אכול ושתו כי מחר נמות. תן לי לעשות מה שבא לי. איך אומרים? הלוואי שהרשע צודק. אם הרשע יוכיח לי שהתורה זה כלום, זה בלוף, איזה כיף. פורקן עול עד הסוף. מה שבא לי אני עושה, מה שבא לי, גונב, אונס, רוצח, חופשי. הלוואי שהוא ינצח. ככה יצר הרע אומר לאדם. אם הרב ינצח, איך אומרים? אכלתי אותה. איך אומר הרב לסרי? יש לו בדיחה יפה, אתם שמעתם את הבדיחה שלו? השתבח שמו לעד שהסתבכתי איתו לעד. הוא אומר, זה איך אומרים, חרב פיפיות. מצד אחד, מה אני יכול להגיד? אני כבר פה, מה יש לי בוס, יש לי תורה, נתן לי מערכת חוקים, שכר ועונש. אז מצד אחד, השתבח שמך לעד, מצד שני, אני מסובך איתך לעד, לא יכול לברוח. אם יש רגעים של משבר, לא בא לי, אין פה חוכמות. כל דבר עתיד אדם לתן דבי לחשבון. אז אלה, מה אומרים? הלוואי שהאפיקורס ינצח את הרב. הלוואי שהכופר ינצח את הוויכוח. למה? נהיה חופשיים. ואני, יש לי גם חדשות בשבילכם. זה לא רק הכופרים ככה רוצים. יש הרבה דתי, דתילונים ודתילייט וכל מיני כאלה דתיים בקופסה. שגם כן רוצים שהכופר ינצח. אתם יודעים איזה כיף זה בשבילם? או, סוף סוף אפשר להכניס, סוף סוף אפשר להכניס טלוויזיה, דווקא זה בבורסה של היעלומים שם, בשדרה החמישית, בשש בערב. אתה יכול לבוא ישר מהעבודה. שדרה החמישית ו-47. בבניין של זמיר, אשר זמיר, בבית הכנסת שם. למטה. אצל חמישי. יום של חמישי הזה בשש. מי זה אותו? חקקיאן קוראים לו. פרסי. קונסרבטיבי. כן, לא קונסרבטיבי, רפורמי. רפורמי. עכשיו, אני התחלתי, למה נזכרתי עכשיו באימות הזה? למה? בגלל שבאימותים, לא תמיד הצד הצודק מנצח. כי לפעמים השני משחק באסטרטגיה של הכפשות, של יריות לכל הכיוונים, רק כדי להטיל ספק. זה לא משנה, כי באמת לא יש זמן לענות על כל השאלות. זורק, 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 יורק, סתם. מבלבל את כולם. אני ראיתי איזה אחד מטיף נוצרי כזה.
שהוא גם יהודי בנוסף לכל, שהצורה שהוא מתעמת היא סך הכל לכלוך נטו. לא מדבר לעניין, שואלים אותו שאלה, הוא בכלל עונה על משהו אחר, הוא סך הכל בא לנעום, זה לא עימות, הוא בא לנעום. אז זה בעיה, למה? אתה מתעסק עם בן אדם כזה, הוא בכלל לא, הוא לא ייתן לך בכלל להגיע איתו למציאות שאתה תוכיח לו כלום. כל פעם שאתה, אני ראיתי כבר אנשים כאלה, כל פעם שאתה בא סוגר אותו לפינה, הוא קופץ לשאלה חדשה. אבל לא, לא, הוא לא ממשיך עד הסוף, כי הוא יודע שהוא הולך להפסיד את הוויכוח, ישר. ומה תגיד על זה? אתה מתחיל, ומה תגיד על זה? אז אתה לא גומר עם זה. מקבל את טוב. טוב, נתקדם קצת. רציתי להגיד כמה דברים מהפרשה שקראנו, פרשת וישלח. יש כאן את הסוד של עם ישראל בפרשה הזאת. יעקב ועשיו, הנה עשיו הגיע פה למוזיקה שלו, יעקב ועשיו, שני אחים, יצאו מאותו רחם. אחד הקים את עם ישראל, אחד הקים את עמלק ואת הנאצים. זו המציאות. עכשיו יש לנו עוד דבר שצריכים להבין פה. יש הבדל אידיאולוגי רציני בין יעקב לעשיו. התורה אומרת לך את זה במשפט אחד. הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. עשיו זה הגויים, כל האירופאים, הרוסים, האמריקאים, כל אלה זה עשיו. היהודים זה עם ישראל שמפוזר כרגע בכל העולם. התורה אומרת לך, היהודי מצטיין בפה שלו, בדיבור, בחוכמה, בתורה, בתפילה, זה כוחו. לא שאין לו כוח בידיים. יעקב היה איש חזק מאוד, עובדה, כמה רועים לא הצליחו לגול את האבן מהבאר, בא יעקב לבד, הזיז את האבן לבד. מה שכמה רועים, כתוב מפורש בתורה, שהרועים חיכו שיבואו כולם כדי שיוכלו להזיז את האבן, יעקב בא בלבד, הזיז את האבן. זאת אומרת, הוא היה חזק כמו 10 אנשים לפחות. זה לא שהוא לא היה חזק, חזק. אבל עם ישראל, שאומרים אין כוחו בידיו אלא בפיו, הכוונה הוא לא הולך לכיוון הזה של אימות פיזי. עם ישראל תמיד יצטיין בתפילות, בבקשות, בתחנונים לקדוש ברוך הוא, בתורה. גם שכבר יהושע בן נון יצא למלחמות, או דוד המלך, תמיד חצי מהצבא ישבו ולמדו תורה, והתפללו וקראו תהילים וכל מה שצריך. זאת אומרת, אנחנו רואים שעם ישראל מבין שכמו שחשוב להילחם אמנם בידיים, וצריך סוסים וחרבות ובימינו אקדחים ורובים וכו', מה שבאמת ישפיע הכי הרבה על המלחמה זה הצד הרוחני, זה עם ישראל. לעומת זאת, אצל צאצאי עשיו כתוב לו על חרבך תחיה. כל המהות שלהם זה הכל כוח ויופי ואומנות וקשרים ותכשיטים וביזנס ובורסאות וכל מה שאתם רק רוצים. ולא רק זה גם, מכל העניין הזה גם, הם כל העניין שלהם, כל ההשגות שלהם, הכל בכוח הזרוע. הידיים ידי עשיו. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד מעניין. אנחנו רואים פה בפרשה שיעקב הוא ירא מאוד. הקדוש ברוך הוא בשבוע שעבר, בפרשה שעברה, הבטיח ליעקב שהוא מגן עליו, שהוא יעזור לו לחזור לארץ, שאין לו מה לדאוג. איך שיעקב מתעורר מהחלום בהר המוריה, שזה איפה שהיה בית המקדש, איך שהוא מתעורר, מה הוא אומר, מה נורא המקום הזה, איך ישנתי כאן, איך ביזיתי את המקום, ככה הוא חושב. אחר כך הקדוש ברוך הוא, אחר כך יעקב אומר לקדוש ברוך הוא, אם תיתן לי בגד ללבוש, אוכל לאכול, שמור אותי בדרך, כל מה שתיתן לי, אני אסר אסרנו לך, אני אתן לך מאסר מזה, צדקה. יש כאן התנהגות מאוד מוזרה אצל יעקב. כבר קיבלת הבטחה חתומה, סגורה, מבורא עולם, לא מברוקרים, לא מהבבא הזה ומהבבא ההוא. הקדוש ברוך הוא לבד בא, אמר לך, אני שומר עליך, אני אקיים את ההבטחה לאבותיך, אז אתה כבר מסודר, אז מה אתה דואג? אם על המילה של הקדוש ברוך הוא אתה לא סומך, אז על מי תסמוך? היום אנשים סומכים על חברי כנסת שהם הנוכלים הכי גדולים שקמו בהיסטוריה, או חברי קונגרס שכל מהותם זה שקר אחד גדול. אז מה אתה, על אלה אתה סומך? הקדוש ברוך הוא אתה לא סומך? אלא כתוב, פחד יעקב שגרם החטא. אולי עשיתי חטא שהברכה הלכה ממני? בוא, מה זה רמה של יראת שמיים? קיבל את כל ההבטחות, צדיק גמור, אמר, אולי עשיתי משהו לא בסדר, אולי, אולי באמת הסתלקה ממני הברכה, מי אמר שמה שהשם יבטיח לי יהיה גם מחר, אולי טעיתי, מה זה, מה שקדוש ברוך הוא מבטיח זה לתמיד, זה תלוי בשכר ועונש, תלוי בהתנהגות.
והנה אצלנו בפרשה כתוב מפורש, יעקב אבינו אומר, קטונתי, מה אומר? קטונתי מכל החסדים. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, אתה הבטחת לי, הנה, אומר ככה, אומר, אתה הבטחת לי, שאומר ככה, קטונתי, לפני זה הוא אומר, ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, השם האומר אליי, שוב לארצך ולמולדתך ואתיבה עמך, ואני אתיב לך, תהיה רגוע. קטונתי, תראו מה הוא אומר לו, יש לו הבטחה ביד, אנחנו אין לנו כלום ואנחנו שעננים, כל אחד מאיתנו בטוח שמכינים לו כיסא בין רבי עקיבא לרבי שמעון בר יוחאי על הבמה בגן עדן. שעננות שאי אפשר להבין מאיפה היא באה בכלל. אבל יעקב אבינו שקיבל הבטחה ישירה מבורא עולם, שם עליו חותמת, לא של הבדץ, חותמת של גן עדן, של השמיים, של בית דין של מעלה. יותר טוב מזה, מה צריך? מה הוא אומר? עכשיו אסף בא לקראתו עם 400 איש, אולי רוצה להרוג אותו, הוא כבר מחכה לו 34 שנים. 20 שנה שהיה אצל לבן, עוד 14 שנה שהיה בישיבה אצל שם ועבר, 34 שנים הוא עוד זוכר לו את זה שהוא גזל ממנו את הבכורה כביכול. קנה את זה כחוק, כדין. עזב, כתוב בתורה, בז את הבכורה. אז מה אתה רוצה? אז הוא קנה את הבכורה. כל 100%, הוא גם הגיע לו הברכה הראשונה כבכור. אז מה הנקודה? הנקודה שיצא פה דבר מאוד מעניין. שאחרי כל ההבטחות, תראו מה יעקב אומר. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. קטונתי, מי אני, מה, עשית בשבילי כל כך הרבה, תראו מה כתוב כאן, כי במקלי עברתי את הירדן, אני באתי, עברתי את הירדן עם מקל, 100 שקלים לא היה לי בכיס, דלפון, מקל, אליפז שדד אותי, הבן של עשיו, הרי הוא בא להרוג אותו, יעקב אמר לו, תראה, אני הרב שלך, אבא שלך אמר לך להרוג אותי, קח ממני את כל הכסף, אני חשוב כמת, יצאת לידי חובה גם לשיטת אביך, גם לשיטתי. אז יעקב נשאר בלי כלום. אומר, במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי לשני מחנות. עכשיו יש לי כבשים, גמלים, עבדים. אחרי 20 שנה נהייתי עשיר, יצאתי מבית לבן, כל הכבשים שנולדו, עקודים, ורודים, לפי מה שהיה, כן? הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. למה כתוב הצילני נא מיד אחי מיד עשיו? תגיד, הצילני נא מיד אחי עשיו, או הצילני מעשיו. הצילני נא מעשיו, מה זה צריך? הצילני, יש פה מילים מיותרות. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. מה זה הלשון הזאת? הרי אין מילה אחת מיותרת בתורה. מיד, רשי כותב, מיד אחי, שאין נוהג עמי כאח, אלא כעשיו הרשע. זה אמור להיות אח זה, אבל זה תראה מה הוא מכין לי. עכשיו תראו טוב. מה? יעקב אמינו אומר, כי הרי אנוכי, אני פוחד. פן אבוא, פן יבוא, ויקן יהם על בנים. ואתה אמרת, אתה הרי הבטחת לי, היטב היטיב עמך, ושמתי את זרחה ככל הים אשר לא יספר מרוב. אומר, אל תשכח שהבטחת לי וצריך לצאת מני ים גדול, וזה מה עכשיו, תהרגו פה את כולנו, מה יצא ממני? אז עכשיו כתוב פה שצריכים ללמוד מיעקב אבינו דיפלומטיה ופוליטיקה. כשעכשיו יש מדינה שמתגרה בך ואתה עומד לצאת איתה למלחמה, יש כמה, או יש לך אויב בביזנס, אחד שקורא עליך תגר. איך עכשיו אתה מתנהל איתו? ישר אתה פותח בהתקפה? יש כזו שיטה, הקם להורגך, השכם להורגו, איך אומרים? כמו שעם ישראל עשה במלחמת ששת הימים, כבר עמדו להתקיף אותנו, התקיפו אותם קודם. גמרו עוד כמעט את כולם, עוד לפני שמטוס אחד שלהם עלה לשמיים. מה עשו? היה מודיעין טוב, הקדימו תרופה למכה, שיטה מצוינת. אבל מה קורה אם השיטה הזאת נכשלת? מה קורה אם האויב ידע שאתה מגיע? מה קורה אם הוא ירים עליך, הוא עשה לך פיתיון שתבוא, ואז סוגרים עליך וגומרים אותך? יש בזה גם סיכון גדול. אז איך יעקב, מה יעקב עושה? תראו מה יעקב עושה. מצד אחד, הוא מכין לעשיו מתנה. הוא מכין לו מתנה. מכין לו כבשים, מכין לו כל מה שצריך, לתת לו מתנה. מצד שני, מה אנחנו רואים?
אנחנו רואים מצד שני שהוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. מתנה, שי, דורון זה שי, שי, תפילה, מלחמה. מכין את הצבא, מוכן, הוא מוכן לקראתו, אין ברירה, אם יהיה אימות, יהיה אימות. אנחנו לא ניכנס לתאי הגזים ונעמוד בשורה כדי שיכניסו אותנו ונלך ככה כמו כבשים לטבח. הוא מוכן למלחמה, אין ברירה, נלחם. אבל אולי אפשר למנוע את המלחמה. תן לגוי קצת שוחד, הוא יורד ממך. אני היה לי מעשה, קודם כל שוחד, כך. עשיו יראה עכשיו, נתן לו הרבה כבשים וזה, יגיד, מה יש להרוג אותו? סוף כל סוף הוא ריקח את זה. גם עם ישראל, אתם יודעים, הרבה פעמים בתלמוד, שבאו הרומאים לעשות איזה נזק, נתנו להם איזה כסף, עזבו אותם. הרבה אסונות ניצלנו בזה שיצאנו לאויב שוחד. קח כסף, עזוב אותנו, אל תהרוג אותנו. בקיצור, מגיעים בדרך לכיוון עשיו, פתאום יעקב בלילה בא אליו המלאך של עשיו. רק נלבן את הסוגיה הזאת ובזה נסיים. בא אליו המלאך, ויוותר יעקב לבדו. קודם כל, כולם עברו את הנחל, עברו את מעבר יבוק. יש שם הנחל. כולם עברו את מעבר יבוק, ויקחם ויעבירם את הנחל, ויעבר את אשר לו. ויוותר יעקב לבדו. יעקב נשאר לבד. אחרי שיעקב נשאר לבד, בא המלאך, תקף אותו. מה יעקב? למה יעקב נשאר לבד? הרי הוא העביר כבר את כולם, למה הוא לא עבר איתם? למה הוא חזר מעבר לנחל? היה לו פחים קטנים. פחים קטנים, כאלו, כל מיני, כמו שאתה אומר, תשמישי קדושה כאלו, חזר להביא אותם. חז"ל אומרים, חביב ממונם של הצדיקים עליהם יותר מגופם. הצדיקים מכבדים ואוהבים את הכסף שיש להם יותר מהגוף שלהם. מה הפירוש? זה ביזיון הכי גדול לומר כזה דבר. כל הצדיקים שאני הכרתי לא אכפת להם בכלל מכסף. לא אכפת להם מכסף. אני אספר לכם מעשה שהיה. עד רבה, מצווה לפרסם את זה. יש את הצדיק הזה, רבי יעקב עדס, שבוכה בכותל כל בוקר, בתפילות, בנץ. איזו אישה אחת שיש לה הרבה צרות בחיים, לא עלינו, והיא באמת אישה טובה וצדיקה. היא התקשרה לשאול את דעתי. אומרת שיש איזה ארגון בארץ שמבקשים שתשלח להם תרומה נדיבה, עם שמות של אנשים שצריך להתפלל להם, ובתמורה הם הלכו עם השמות האלה לצדיק רבי יעקב עדס, עם הכסף, והוא יתפלל עליך. עכשיו, לא כל אדם זוכה שכזה בן אדם שמתפלל כל יום בבחיות ובכוונות ומקובל ענק וגם תלמיד חכם גדול. לא איזה סתם בבא טיפה שלא יודע שני מילים. אחד שהוא תלמיד חכם גאון, יש לו זיכרון, משהו מבהיל. הוא חי בדלות, פרש מן העולם הזה, כל היום תורה ותפילות. זה לא בן אדם רגיל, כל טיפש מבין שזה אחד בדור, כן? אני אמרתי לעצמי משהו כאן חשוד, ארגון, הוא מייצג אותו, לא נשמע לי הגיוני. אמרתי לאישה הזאת, שמי טוב, אני לא בוטח בארגונים האלה בכלל, אף ארגון. עכשיו שאמרת שהארגון הזה טוען שהם יקנו את הכסף לרב עדס והוא יתפלל עליך, אני לגמרי חושד. אני אציע לך עכשיו עצה. אל תתני שום כסף לארגון. אני, יש לי את הראש ישיבה שמנהל לי את הישיבה בירושלים, הוא הולך להתפלל בכותל כמעט כל הזמן. אנחנו ניתן לו את הכסף עם השמות, תכתבי לי את השמות, אני אתרגם אותם לעברית. אנחנו נשלח את הרב שלי לכותל, והוא ייתן לו את הכסף, ולפחות זה יגיע ישר ליד שלו. מי יודע מי זה הארגון הזה בכלל, אם בכלל יגידו לו משהו. או, אתה מוכן לעשות את זה בשבילי? אני אומר, אני לא עושה כלום, מה אני עושה? לכסף לארץ אני באמת שולח לישיבה, נוסיף לזה עוד שקס של ערבית. את המכתב בכלל שלחתי לאחד התלמידים בישיבה, והוא העביר לו את זה, הכל דרך טלפון. בקיצור, 5 דקות לא השקעתי בזה, שיהיה ברור, כן? באמת הגיעה ההודעה לארץ, את הכסף העברתי כעבור כמה ימים, אחרי שבוע, התקשר אל הרב חזקי, שהוא מנהל לי שם את הכולל שם, את כל העניינים כבר הרבה שנים, אומר לי, בוא, לא תאמין.
באתי פה לרב אנדס, לא בכותל, פה ליד הרב בצרי שם. באתי אליו שם, אמרתי לו, האישה הזאת יש לה הרבה צרות, והמשפחה שלה, הנה השם, השמות שלה וזה, הנה היא שלחה $1,000. קח את הכסף ותתפלל עליה. אז הוא התחיל לעשות להם מי שברך. ברך אותה והתפלל, כאילו במקום. אומר לו, לא, לא, כבוד הרב, להתפלל עליה יום יום. לא מי שברך. תזכיר אותה בתפילות. כמה, עוד 20 שניות, תזכיר, תשכיר לפחות כמה שבועות, עד שהמצב ישתפר אצלה. אז הוא אמר לו, אני לא לוקח כסף להתפלל על יהודים. הוא לא הסכים לקחת את הכסף. הוא אמר, מה פתאום שאני אקח את הכסף? אני אתפלל בלי לקחת את הכסף. אמר לי, אתה ראית? הוא לא רצה את הכסף. אני התקשרתי אליה, לאישה הזאת, אמרתי לה, את רואה, אמרתי לך. אמרתי לך, הוא לא לוקח כסף. אני לא ידעתי אם הוא לוקח כסף או לא. זכותו לקחת כסף. הוא גם צריך פרנסה. זכותו, זה לא שעכשיו הוא גונב משהו. מציעים לך, מותר לך לקחת. זה לא שהוא בא ביקש כסף, אתה באת אליו לתת לו כסף, זה משהו אחר, אתה לא יכול לבוא אליו בתלונות. מילא הוא היה בא, דופק לך בדלת, אני אתפלל עליך, תן לי כסף, זה לא נראה כל כך טוב. כשאתה באת אליו, אתה מבקש ממנו טובה ויש לך עוד תלונות, זה ודאי שלא. אבל הוא לא הסכים לקחת את הכסף. אז אמרתי לה, את רואה את הארגון הזה, מי יודע כמה מיליונים אספו על הגב של הצדיק הזה, גם מי יודע איזה שם רע הם מוצאים לו. כי הרבה מהאנשים האלו, שנתנו להם כסף, הרי הם לא העבירו לו את הכסף, אז הוא לא מתפלל עליהם, אז הם נתנו כסף והמצב שלהם לא הוטב. אז מה הם חושבים? הנה הצדיק הזה רימה אותי, לקח ממני את הכסף ושום דבר לא עזר, והוא בכלל לא יודע מזה. הבנתם מה זה עולם של בלוף ושקר? כמה אני צועק על הדברים האלה 20 שנה כבר. זה המציאות של העולם. אין לך, אתה לא יודע כבר על מי לפתוח היום. אני תמיד אומר לאנשים, אתה רוצה לתת לישיבה, תן לבחורי ישיבה ישירות. אני גם אומר לאנשים, שאני אומר להם כל הזמן, תתרמו לדיסקים, אפילו אל תיתן לי, תזמין מהוובסייט את הדיסקים. תזמין! ישר אתה נכנס לוובסייט, תקבל אתה את הדיסקים, אתה תחלק אותה. לא צריך שהכסף יעבור, אין במילא, אין ארגון, אין בניין, אין מזכירות, אין כלום. אין שום דבר. יש לי כבר קרוב ל10 עובדים, כולם בהתנדבות. היה צריך להעלות לי $1,000,000 לנהל את הארגון שלי. הכל במתנדבים ואנשים טובים, בעלי תשובה שמוסרים נפש ולא רוצים, ואני מטריד אותה ואחד בלילה, הנה מיכאל פה יעיד, אני מטלפן אליהם באמצע הלילה וכל דבר, ואין מה לעשות, מבינים שזה חלק מהעבודה. יש לך בעיה בישראל, באמצע הלילה פה, יש לך עכשיו בעיה בלוס אנג'לס, דברים שקורים, תבין? בכל אופן, מה הנקודה? הנקודה שאני מראה לכם, מי שזה בן אדם, זה הדבוק בקדוש ברוך הוא, לא מענת לו כסף ולא כבוד ולא איך הוא לבוש, שום דבר, רק תפילה ותורה וזיכוי הרבים ונמסור דרשות, זהו. פרש מהעולם הזה, פרש מאשתו גם, היה נשוי, היה חי חיים נורמליים. אמר, אני לא יכול לחיות חיים נורמליים, אני במדרגה כזאת, איך אומרים, זה הבן הזי של הדור. זה לא שייך אצלי לבוא הביתה בשעה מסוימת, וזה אני כבר כל כולי בעולם אחר לגמרי. זהו זה. עד כדי כך שאבא שלו, שגם כן היה תלמיד חכם גדול, בא לרב עובדיה יוסף, זצ"ל, אמר לו, כבוד הרב, תראה מה קרה לבן שלי. זה לא דבר רגיל, מילא להיות תלמיד חכם, לשבת בישיבה, בסדר, אבל מה זה עכשיו? תראה, איך הוא פרש מן העולם, לא מעניין אותו העולם הזה, כל הזמן תיקונים, אוכל אוכל הכי פשוט, בגדים הכי פשוטים, פרש מן האישה, מה זה, זה משה רבנו זה, מה? משה רבנו פרש מאשתו. אישי, אביו של דוד המלך, פרש מאשתו. בן עזאי לא רצה להתחתן, יונתן בן עוזיאל, אבל אלה אנשים אגדות. אמר לו הרב עובדיה, הבן שלך זה מקרה יוצא דופן, עזוב אותו. היה מישהו אחר, הייתי גוער בו, הייתי עזוב אותו, זה... הרב עובדיה רמה שאנחנו לא ראינו, היום אנחנו רואים, היום אחרי הרבה שנים. בכל אופן, לא העניין, לא באנו לדבר עליו, אנחנו באנו לדבר על העיקרון. הוא, זכותו, איך אומרים, מצבו טוב טוב, אין לו מה לדאוג, מבחינתו. מבחינת הצדיקות והתורה שלו, גם רואים שהוא מוסר שיעור תורה, איזה בקיאות יש לו, מבהילה. כל עמוד, כל סעיף, כל פסיק, הכל הוא זוכר. כשאדם חי בקדושה,
לא פוגם בברית, לא פוגם בעיניים, מקווה כל יום, לא מת בקדושה ובטהרה, אם זה פשט, אם זה גמרא, אם זה קבלה, כל כולו לשם שמיים, אין לו תאוות החומר, מציעים לו $1,000 להגיד כמה מילים, הוא אומר את המילים ולא לוקח את הכסף. זה מדרגות גבוהות, זה לא דבר של מה בכך. כמה כאלה יש בדור הזה? כמה? הלוואי שיש אלפים, הלוואי, אני מקווה. אני מאוד מקווה שיש אלפים כאלה, בכל העולם הכוונה. ואולי גם רק מאות, ואולי רק כמה עשרות גם יש, אני לא יודע, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. לא כולם מפורסמים, יש הרבה אנונימים, שבכוונה מתחבאים. כן, בכל אופן, מה הנקודה? אתם הבנתם את הנקודה? אז עכשיו תראו, רק נסיים את הנקודה הזאת. אז בא מלאך, עוצר את יעקב. אז כתוב, צדיקים, חביב עליהם ממונם יותר מגופם. איך אפשר להגיד כזה דבר? צדיק אוהב את הכסף יותר מאת הבריאות שלו, יותר מעצמו? אלא מה הכוונה? צדיקים לא גזלו פרוטה בחיים. הם לא גוזלים. זאת אומרת, מה שיש להם זה נקי, זה כסף נקי, כסף טהור, בלי גזל, בלי שום דבר. עכשיו, מה הנקודה? ברגע שצדיק מפסיד כסף, שגנבו ממנו, שאיבד כסף, מה הדבר הראשון שהוא חושב עליו? הוא אכפת לו $100 שהפסיד? מה הוא עשה? מה הוא עשה לא טוב, שהשם יעניש אותו. בכסף הוא יודע מה מצבו בעיני הקדוש ברוך הוא. יש לי הפסדים, יש לי תאונות, יש לי שודדים שבאו אליי, המס הכנסה התלבש עליי, כל מיני תבעו אותי, לקחו ממני מכונית, תאונה, סרטו לי את האוטו. מה עשיתי שנגזר עליי ביום הדין ככה? לכן הכסף של הצדיקים זה הרדאר שלהם. גמרא אומרת, אחד נפל לו כוס זכוכית, הוא נלחץ רצח. אשתו אמרה, סך הכל כוס, מה אתה בלחץ? רץ מהר לראות, ראה שהכוס לא נשברה, ברוך השם. לא הגמרא, זה סיפור, אני חושב, מתקופת רב חיים מוולוז'י. לא משנה, העיקרון ברור פה. אמרה לו, מה אכפת לך מכוס? כמה עולה כוס זכוכית? $2, כמה? אומר לה, אני אכפת לי מהכוס? רק רציתי לראות אם התחייבתי במשהו, אם הכוס הייתה נשברת, סימן שגזלתי $2. סתם השם לא לוקח מבן אדם כסף שכבר נתן לו. אלא כנראה הכסף הזה הוא לא שלי, לקחו אותו ממני. עכשיו שהכוס לא נשברה, אני רגוע. הבנתם? ככה היה בריש לקיש ורבי יוחנן בגמרא. הרי ריש לקיש היה ראש השודדים. חזר בתשובה, נהיה תנא הענק, לומד עם רבי יוחנן, יום אחד שדדו את רבי יוחנן. הוא בא לישיבה, הוא לא יכול ללמוד. אומר לו, מה קרה לך, כבוד הרב? אומר לו, שדדו אותי פה הפרחחים ברחוב. אומר לו, מה? בגלל ששדדו אותך, אתה לא יכול ללמוד תורה? אז אמר לו, טוב, אני אלך יביא לך תרנה. הוא הרי היה מקושר, הוא היה ראש המאפיה. ירד לרחוב, מהר חקירה, מהר יש לכם שעה להביא תרנה, כי אם לא תסתפחו איתי. רעדו ממנו, מהר הביאו לו תרנה. בדק, הכל היה שם, יחזיר לו את זה. אז הוא התחיל ללמוד. מה, למה הגמרא מביאה את הסיפור הזה? הרי כל פלגמט מצוי, אם שודדים אותו בבוקר, שעה אחרי שהוא כבר בא לישיבה, הוא שכח מזה. הוא נכנס לגמרא, הוא שוכח. אתם ראיתם מישהו שהם גנבו ממנו $100-200 שהיה לו בארנק, אז בגלל זה הוא לא יכול לשבת ללמוד כל היום? זה אפילו בעל תשובה של שבועיים לא כזה ברמה נמוכה. ומדובר פה על רבי יוחנן, שעשרה בנים שלו מתו, והוא לא איבד את שפיותו ונשאר בשמחה ושום דבר לא הזיז לו. לא מדובר פה על איזה ילד קטן, איזה רב מתחיל. זה תנא אלוקים מחיים מתים. אז מה קרה? הארנק שבר אותו? אלא מה פתאום? ברגע שגנבו לו את הארנק, מיד הוא אמר, אוי, אני כנראה עשיתי גניבה או ריבית או גזל, משהו בלי לדעת. מה, איפה עשיתי? שבר את הראש, הוא לא יכול ללמוד. כל היום יושב וחושב, ממי גזלתי? למי אני חייב כסף ושכחתי? חשבון נפש. אבל שחזר לו הארנק, אמר, זה היה רק ניסיון משמיים. לא, ברוך השם, לא טעיתי, לא פשעתי, אני נקי. חזר לי הכסף. אז יעקב, אכפת לו מממונו. למה? אם הממון הלך לאיבוד, סימן שהתחייבתי, יש פה איזה משהו. אז הוא דואג למה, טק. מיד בא אליו השר של עשיו, המלאך. עכשיו, אתם יודעים, כבר בתורה ראינו שמלאכים באים כבני אדם. אי אפשר לראות עליהם שהם מלאכים. אליהו הנביא בא לאנשים כאיש רגיל. אברהם באו לו ערבים, הם היו מלאכים. לוט באו לו מלאכים, זה היה מלאכים. רואים שהמלאכים באים בתחפושת של בני אדם.
פתאום המלאך מתחיל איתו קרב והאבקות. ויאבק איש אמו, שומעים? ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש אמו עד עלות השחר. ספר החינוך נכתב לפני קרוב ל-800 שנה, כותב הספר, הסתיר את שמו. עד היום יש כמה דעות מי זה היה. יש אומרים שזה, כתוב שם איש ימיני מברצלונה. יש אומרים שזה תלמיד של הרמב"ן שהיה בספרד, תלמיד של הרמב"ן. אבל לא יודעים בדיוק מי זה. מהענווה הכביא את שמו. שומעים? ואז אמר, תשמעו טוב, הוא כותב ספר החינוך, בקטע הזה יש את הסוד של כל מה שיקרה לעם ישראל, מיעקב ועשיו עד ביאת משיח. בקטע הזה כאן בתורה. מה כתוב? תשמעו טוב. ויוותר יעקב לבדו, עם ישראל נאמר עליו, עם לבדד ישכון. כל העולם שונא אותנו. ויוותר יעקב לבדו, באחרית הימים, לפני ביאת משיח, לא יהיה לנו שום ידיד בעולם. אמריקה היו נגדנו, אירופה, כל הערבים, כולם, כל העולם. גם מי שלא בצורה ישירה נגדנו, הוא גם לא בעדנו, אז זה כבר נגדנו. אף אחד לא יבוא להגן עלינו, כן? ויאבק איש אמו, בא השר של עשיו, שזה כל האירופאים, כל הנאצים, כל הרוסים, כל אלה. ויאבק איש אמו עד עלות השחר. מה קורה בעלות השחר? השמש מתחיל, האור מתחיל לחזור. כל הלילה חושך. נפלה חשיכה ואימה עליו, כן? ויער כי לא יכול לו. הגויים ניסו הכל להכחיד את עם ישראל. בסוף הם הגיעו למסקנה, אי אפשר להכחיד את העם הזה. לא, שואה לא עזרה. כל שום דבר לא עוזר. כבשה בין 70 זאבים. ויער כי לא יכול לו, והיגע בכף ירחו. ותקע, עשה לו נזק. כף ירח יעקב בהיאבקו אמו. גיד הנשה. תפס לו תגיד, עשה לו נזק, יעקב צולע. ויאמר, שלחני, כי עלה השחר. המלאך, הכוח שלו זה בלילה, עכשיו הוא צריך לברוח, הוא רואה שהאור מתחיל, תשחרר אותי, אומר ליעקב. ויאמר, לא השלחך, לא, אני לא אשלח אותך. כי אם ברכתני, רק אם תברך אותי, כוונה תיכנה בפניי, שלא תפריע לי יותר, אני אברך אותך. ויאמר אליו, מה שמך? ויאמר יעקב. ויאמר, לא יעקב יאמר עוד שמך. כי אם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. הצלחת להיאבק במלאך, מלאך האלוקים, והצלחת להתגבר עליו. אתה לא יכול להיקרא יותר יעקב, אלא שמך ישראל. מה זה ישראל? ישר אל, שרה עם האל. יוד זה יעקב ויצחק, שין שרה, רש רחל, רבקה, א' אברהם, למד לאה, כל ארבע אמהות ושלושת האבות בשם הזה ישראל. מתחיל ביוד שזה האות הכי קטנה, נגמר בלמד שזה האות הכי גדולה. יהודי קטן בעולם הזה, בסוף שהוא מגיע לתחנה הסופית, הוא גדול מכל האומות. עם ישראל גם מתחילים בעולם הזה קטן ביוד, הלמד מצביעה כלפי מעלה, שגומרים את התפקיד שלהם בעולם, עולים לגן עדן ומקבלים את שכרם. יש הרבה סודות בשם הזה. אבל תשמעו דבר אחד מדהים. אומר ספר החינוך, הגויים בכל הדורות עומדים עלינו לחלותנו, וגרמו לנו פוגרומים ושואה ונזקים, והחריבו בית ראשון ובית שני, אין סוף. אבל לא הצליחו להכחיד אותנו. הם נעלמו מן העולם אחד אחד, ואנחנו כאן עדיין. אי אפשר לומר שלא נפגענו. שילמנו מחיר כבד מאוד, כבד מנסו. בודדים מאיתנו נשארו, היינו צריכים להיות מיליארדים היום, כן. אומר ספר החינוך, עד עלות השחר, שימו לב מה כתוב, ותזרח לו השמש. שומעים? ויזרח לו, שמש זה גם זכר גם נקבה. בלשון הקודש, רוב המילים יש להם או זכר או נקבה. יש כמה מילים בודדות שהם גם זכר וגם נקבה, שמש זה אחד מהם. ויזרח לו השמש, כאשר עבר את פנואל והוא צולע על ירחו. על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, אשר על כף הירך עד היום הזה, כי נגע בכף ירך יעקב בגיד הנשה. שומעים? אומר ספר החינוך, כל הלילה זה החושך של העולם הזה.
אסב עצר לנו כל דור ודור, לא עזבו אותנו לרגע אחד. הרוסים, הסיביר, הנאצים, הצרפתים, האנגלים, כל העולם נגדנו. ועכשיו גם האמריקאים לאט לאט מצטרפים אליהם. שלא יהיה לך ספקות, כל צאצאי אסב. וגרמו לנו נזקים עצומים. אבל בסוף תזרח השמש לעם ישראל, וזה מה שכתוב בנביא. הנה יום בא בוער כתנור, יום אחד השמש המיוחדת הזאת תזרח. שמש, יום בא בוער כתנור, לצדיקים שמש מרפא, רפואה, ולרשעים תלעט אותם כקש. שומעים? הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה, כל הרשעים בעולם נכחדים ברגע. ולצדיקים שמש מרפא לא נוגע בהם, נס גמור, כמו ביציאת מצרים. אבל כתוב בפסוק בנביא עובדיה, פרק א' פסוק י' א', כתוב בנביא בעובדיה, כתוב, והיה בית יעקב לאש, ובית יוסף לאהבה, ובית עשיו לקש. וליאת את בית עשיו, לא ישאר מהם זכר, ולא ישאיר מהם זכר, ככה כתוב בנביא עובדיה. זכר לא ישאר מהם. אז השאלה שלי, ובזה נסיים, השאלה שלי אליכם היא כזו. בית יעקב, בית עשיו, זה מובן. כל המלחמה הזאת זה יעקב ועשיו, זה כבר התחיל ממעי אימם. אבל מה שייך יוסף לסיפור? למה לא יהודה? למה לא יששכר יושב אוהלים, לומד תורה? למה לא ראובן הבכור? למה דווקא יוסף? נכון, יעקב אהב את יוסף. מה זה שייך? בשמיים, עם ישראל זה עם ישראל. קח את כולם. מה אתה לוקח דווקא את בית יוסף? למה כתוב בית יוסף דווקא? שבית יוסף הם אלה שישרפו אותם. התשובה היא שעשיו בא, הוא ראה את שני המחנות. הוא הסתכל ברחל שהייתה יפה תואר. יוסף מיד קפץ לעמוד בין רחל לבין עשיו. אז רחל הייתה בהיריון של בנימין. בנימין היה ברחם שלה. פחד יוסף שתפיל אמו מהלחץ, מהפחד, מהרשע הזה עם כל החיילים שלו, שלא יקרה לה איזה סיבוכים בהיריון. הוא עמד בינה לבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, שכמו שאתה הפרדת בין הקדושה לטומאה, עמדת בין הרשע הזה לבין רחל, האימא של עם ישראל, שממך יבוא הגאולה והבנים שלך הם אלה שיכחידו אותם מן העולם. והיה בית יוסף, הכל מידה כנגד, תראו מה זה מעשה קטן, איזה השלכות עצמות יש לו לדורי דורות, עד הסוף, עד ביאת משיח. דווקא יוסף יזכה לבאר את הנאצים ואת עמלק ולגרום שכיסאו של הקדוש ברוך הוא יהיה שלם, כי אין כיסאו של הקדוש ברוך הוא שלם עד שלא ייכחד עמלק מן העולם לגמרי. ויש רק שאלה אחרונה שנשארה פה פתוחה. כתוב שבנימין זכה שבית המקדש קם בחלקו. מה זכה בנימין מכל האחים שדווקא את המקום הכי חשוב בעולם נפל בשבט שלו? הר המוריה, בית המקדש, כותל המערבי. מה הזכות של בנימין? אומרת התורה, היחיד שלא השתחווה לעשיו הרשע זה בנימין, כי עוד הוא לא נולד. הוא היה במעי אמו. כולם כתוב פה בפרשה השתחוו לרשע הזה. כל מי שהשתחווה לו משלם עד היום הזה. כמה זה מסוכן להתחנף לרשעים. כמו שיש כל מיני מגידי שיעור למיניהם בעולם היום, דרשנים שכל הזמן משבחים את הרשעים, עושים להם ארוחות ערב, עושים עליהם דיסקים, הצדיק הזה והצדיק הזה, אלה הרשעים הכי גדולים שקמו בעולם, שלא לדבר על כל הפעילים שהולכים בכל העולם ובאים לרשעים ואומרים להם, אין כמוך, אתה יעלום, כולכם צדיקים, כולכם תגאלו, מסלפים את התורה, משקרים, כל מה שכתוב בתורה הם אומרים הכל הפוך. עד כדי כך ששלח לי את זה אחד אתמול שקורא לעצמו חרדי, ואני אומר אפילו רפורמי הוא לא ראוי להיקרא. שלח לי אתמול הודעה, שמעו מה כתוב בהודעה. לא, אומר ככה, הוא התחיל את ההודעה יפה, מכובד, אני דווקא מאוד אוהב את הדרשות שלך, אבל יש לי בעיה אחת איתם. מה?
למה אתה מטיל אימה על הציבור ומפחיד אותם בעונשים? הרי אתה יודע שאין כזה דבר עונשים בתורה. הכל מטאפורי, הכל מטאפורה. זה לא באמת ככה. אין אצל הקדוש ברוך הוא רע ועונשים. אין כזה דבר. לא ידעתי אם לצחוק או לבכות. אמרתי לעצמי, תראו לאיזה מדרגה של שוטים אנשים מגיעים עם כיפה וזקן. כתבתי לו הודעה, אמרתי לו, אני לא מבין באיזה פלנטה אתה חי. אני לא יודע איפה היית כשהייתה שואה ונרצחו 6 מיליון, שבית המקדש נחרב פעמיים, שעם ישראל סובל, שיש לנו צרות עם הערבים שעומדים עלינו לחלותינו ואין לנו רגע מנוחה מהם, ופוגרום אחרי פוגרום כל שבוע, שאנחנו נאבקים, שיש עוני ויש צרות, ומחלת הסרטן משתוללת, כל אדם שני כבר מקבל את זה היום. אני לא יודע איפה אתה חי, על איזה מטאפורה אתה מדבר? חצי מהתורה זה מות יומת, צלופחד, חילל שבת, פעם ראשונה בעולם, לא היה לו צ'אנס שני. משה לא ידע מה לעשות איתו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תוציא אותו מיד להורג. על איזה מטאפורה אתה מדבר? איך הוציאו צלופחד להורג, הזה שקושש עצים? מה עם כל האלה שעבדו לעגל, 3,000 מהם שבט לוי, דקרו אותם והרגו את כולם? מה אתה מדבר? העונשים בתורה הם קשים מנסו. מי הוא זה ואיזה הוא שיש לו רשות לסלף את התורה של השם? מה הוא עונה? אז הוא ניסה להגיד לי, תראה רמב"ם, מורה נבוכים, סתם, כי כל אלה שמדברים שטויות, יש להם שיטה. הם זורקים לך כל מיני מקורות לא ברורים, סתם מסלפים, לוקחים מילה מפה, מילה משם, בונים לעצמם איזה סיפור אור ופרח. עניתי לו עוד פעם אחת, הוא הבין ש... הוא, לא יודע אם הוא הבין שהוא מדבר בטיפשות שאין דוגמתה, אבל לפחות עזב אותי. אבל אין לך אנשים יותר שעושים נזק לעם ישראל כמו אנשים, כמו הבן אדם הזה. אין, הנזק שהם עושים הוא נוראי, נוראי. אני אומר לכם, הדרשנים האלה עם הכיפות והזקן שבאים למקומות שאנשים מחללים שבת ונועפים וגונבים ועושים קעקועים וכולם מסוממים, והם אומרים להם, אתם יעלומים, אתם צדיקים, הרי בהבטיח כולכם באים לגן עדן. אין קץ לעונשם של אותם אנשים, אין קץ. אלה מחטיאי הרבים הכי גדולים שיש. עם כל זה שחלקם נחמדים וגם עושים מעשה חסד, מה הם יאמרו ביום הדין שהקדוש ברוך הוא ינפנף להם בפנים פסוקים מהתורה ויגיד להם, איך אתם הכבאתם את זה מבניי, מעם ישראל? למה לא אמרתם להם שיש להם מחלה רוחנית, שהמחיר על המחלה הזאת הוא כבד מאוד, וגם יש תרופה למחלה הזאת, ושמה תשובה, שינוי המעשים הרעים, תפילה, לימוד תורה, צדקה? למה לא אמרתם את כל זה? מה זאת אומרת, הרבי הבטיח, כולכם צדיקים? איפה? זה לא כתוב בתורה שלי על איזה רבי שהבטיח. אפילו משה רבנו אין לו זכות להבטיח. למי יש לו זכות להבטיח? לאיזה רבה? מלאך יכול להגיד מילה נגד הקדוש ברוך הוא? גדול הדור יכול לסלף את התורה, לעקור פסוקים מהתורה? זה הבעיה שלנו היום. עכשיו, מה שקורה, שימו לב, מילא הם מסלפים ומחטיאים את הרבים על ידי שגורמים להם לשעננות, נו, טרגדיה נוראית. אבל היום יש להם חוצפה ועזות פנים עוד יותר ללכת מדרגה אחת קדימה. לא רק שהם מסלפים וגורמים לחילונים למות חילונים בלי לעשות תשובה, והם מרגישים טוב עם החטאים שלהם כי הרב אמר שאני צדיק. לא רק זה, הם גם יש להם את החוצפה לנגח את אותם בודדים, הכמה רבנים האחרונים שנשארו בעולם, שזועקים וצועקים וקוראים פסוקים מהתורה ומהנביאים, ולהגיד שהם מטורפים והם קיצוניים והם פנאטים, ועל זה אין אבונם גדול מנסו. אין, אני לא יודע איך הם יבואו ליום הדין עם כזה תיכבד על הכתפיים. איך, אני לא יודע מה יהיה איתם האנשים האלה. כשהקדוש ברוך הוא יראה להם שמאות אלפי חילונים הלכו להזזל בגלל הדרשות המטופשות שלהם, כל הגיגים שלהם, כל הדברים שלא שווים בגרוש, שהם ממציאים יום ולילה, לוקחים כל מיני מילים ועושים משחקי מילים וממציאים תורה חדשה, ואחד מהם לא מדבר על מחלל שבת, על כפויי טובה, על אוכלי טרף, על נישואי תערובת, שום דבר. להפך, מזמינים גם את הגויות לליל הסדר. תביא גם את הגויה שלך. גם היא תבוא, אין שום בעיה, ליל הסדר.
הבנתם מה קורה פה היום? איך אומרים? ליבי נשבר בקרבי. זה המצב שלנו היום. יש כמה בודדים. פעם היו המון כאלה. היום רק בישיבות מדברים את הדברים האלה. היום כבר רבנים פוחדים לדבר. הנה, ראיתם מה? עושים עליך כתבה. הסתה לרצח. אתה מדבר על בחורה לא צנועה, תלמדו קל וחומר, לימוד תורה נטו, הסתה לרצח. מה הם היו עושים אם היו באים להרצאה שלומדים דיני סקילה? שורפים את הישיבה. היו מביאים שבק עם מטולי רימונים מסביב לישיבה, כי כולם כאן חשודים ברצח פה, כי הם לומדים דיני סקילה, לומדים דיני שריפה. אתה יודע, אם הם היו יודעים אחוז ממה שלומדים היום בישיבות, מה שכתוב בתורה, הארץ הייתה גואשת ורועשת. זה מה שקורה היום. שומעים איזה משהו, הסתה לרצח. ואיזה ניבולי פה, ואיזה כללות. הבנתם מה המצב? טוב. אם משיח יבוא ויציל אותנו, מה טוב. אם לא, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.